מאמא, תעשה לי ילד? לא, אני אעשה לך נכד. בייחוד האחרון היו דברים נורא מצחיקים, נגיד, כי אנחנו החלטנו לסגור את העסק שכאילו כל אחד ילך בדרכו שלם. אז דני שאל, מישהו יש לו איזה שהן בקשות מיוחדות? אז נכון, בנתתי לחיה יש מה בקודם, הביצה או התפוח, אז כשהיינו עומדים על הבמה, יוני היה יושב פה ואני הייתי פה ודני היה שר, הביצה או התפוח. אז יוני אמר, כן, אני מבקש להיות הביצה בסיבוב הזה. זה היה נורא נחמד. אבל למה סיפרתי את זה? היה לי עוד משהו לספר. כן. לסנדרסון יש בת, אז היא כל כך התלהבת שהיא צעקה, אבא, תעשה לי ילד. אוקיי, אנחנו מוכנים? יש לנו מה שאתם רוצים. יאללה. אסלולאי או בפרך, איך בשינה בעצמי הברי או בעמק, השמשיתים או מעוננת, ככה בסמשיך ללכת עד שאמצע עינה הברי או בעמק, השמשיתי או מעוננת, ככה בסמשיך ללכת עד שאמצע עינה. ידעת את הדרך אל לב אהובתי, הן אימי רק זמר ופרח, התשאל מנחתי, זה הביצרור בתפוח ובשמי ניסיים ברוח, מה אומר ומה אתן לה כשאמצע עינה, זה הביצרור בתפוח ובשמי הילד אין רק יאובתי, עיבר ועיבר עמק, היא שימשית והיא מעוננת, כל עוד בסבל אחריה אז אמצע אלה, זה אבא צרור בתפוח ושמח וברוח, סבל אחריה אז אמצע אלה, שכנים בעקבותיה, אבא את סבל אחריה, אז אמצע עינה, אז אמצע עינה, כך אמצע עינה. אפרים שמיר! מרגש אותנו מאוד להופיע עם אפרים, זה... אתה מדבר, מה איתו?